ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים. אנחנו סוגרים דלתות אז האחרונים, בואו תצטרפו אלינו. אז למי שעוד לא הספקתי להכיר, נעים מאוד, אני שני אבנשטיין, אני עורכת ראשית בפרויקט בן יהודה, ויושב ראש העמותה למחשוב ספרות עברית שתומכת בפרויקט. משמח מאוד לראות הערב פנים מוכרות וגם פנים חדשות של מתנדבים, ידידים ותומכים שהגיעו לנו הערב, ועוד בגשם ובסערה, לא יוצא, לא מובן מאליו, אז כל הכבוד לכל מי שהגיע היום. באמת מקרוב ומרחוק מכל קצוות הארץ, ויש לנו אפילו כמה שמשתתפים איתנו מחול. כל זה כדי לחגוג איתנו את חנוכת אתר התוכן החדש של פרויקט בן יהודה, ואת יום קניין הציבור שחל ביום שני האחרון. כן, בהחלט. לא, האמת שזה משהו גלובלי ואנחנו שותפים פעילים. אז יש לנו ערב תוכנית עשירה מאוד, מוקרן פה אפילו הלוז כדי שככה תדעו מה עומד לקראתנו. התוכנית עשירה מגוונת ומרגשת, לפחות אני מקווה, תעדכני אותי בסוף הערב אם צדקתי, שכמו הפרויקט כולו מבוססת על טהרת ההתנדבות, אז כל מי שאתם שומעים פה היום ורואים פה היום על הבמה מגיע לכאן להרצות, להופיע בהתנדבות, אז זו הזדמנות טובה להגיד לכולם תודה רבה שהם תורמים מזמנם להיות פה איתנו. בשם צוות הפרויקט, כן, כן, בהחלט. בשם צוות הפרויקט, אני אעשה את זה מאוד קצר כי יש לנו פשוט כל כך הרבה לעבור יחד הערב, אז בשם צוות הפרויקט אני מאחלת לכולכם ערב נעים ומענה ומתכבדת להזמין אל הבמה את הדובר הראשון שלנו הערב, פרופסור מיכאל גלוזמן מהחוג לספרות באוניברסיטת תל אביב, ופרופסור גלוזמן ידבר על הכלכלה של ברנר. פרופסור גלוזמן, בבקשה. שלום לכולם. כן, אפשר. אני מודה לאסף שהזמין אותי לדבר בפורום הזה. אני מאוהבי ואוהדי הפרויקט הזה כבר מראשיתו, והאמת שלאנשים כמוני שהם חוקרים של הספרות העברית, זה כלי זהו כלי נפלא שאנחנו פשוט עושים בו שימוש באופן יומיומי. אני אדבר היום על ברנר, שהוא הסופר האהוב עליי בעברית. הכותרת של ההרצאה שלי היא הכלכלה של ברנר, ואני מיד אסביר במה מדובר. כל מי שקורא את האגרות של ברנר במפנה המאה, או פרקי זיכרונות שנכתבו על אודותיו לאחר מותו במאורעות תרפ"א ביפו, אינו יכול שלא לשים לב לתיאורים החוזרים ונשנים של עוניו הקשה. אף על פי שעוני אפיין את קיומם של רבים מהסופרים העבריים בראשית המאה ה-20, דומה שברנר עסק בו כתמה מרכזית, כסוגיה סגנונית, כצורת חיים ואף כשאלה אתית יותר מכל יוצר עברי בין הזמן. עבור ברנר היה עוני הרבה יותר מאשר מצוקה חומרית גרדה. שלוש אנקדוטות שסיפרו מקורביו מדגימות זאת היטב. בפברואר 1908, לאחר סגירת המעורר ועם עזיבתו את לונדון, ביקר ברנר ריצ'בסקי שישב בוטעת בברסלאו. ברנר, שהעריץ את הסופר המבוגר ממנו, הגיע לבקרו בדרכו ללבוב שבגליציה. זו הייתה פגישתם הראשונה ולמעשה היחידה בין השניים, שקשר המכתבים ביניהם התהדק באותה שנה. כמה ימים לאחר הפגישה, כתב עליה ברדיצ'בסקי ביומנו. לא הכרתי אותו עד עתה פנים אל פנים, והנה נודע לי פתאום, מראהו מוזר עד מאוד. גוף חסון ומסורבל, פנים מלאים, שערות מגודלות פרה מסולסלות, גם לבושו עלוב. אין אף סימן של לבני גבר מגוהצים. במקום זה כותונת יגר די בלויה, שרבולי מעילו לא שלמים, ועל ראשו כובע שאי אפשר לקבוע את צבעו.
מי שתראה אותו תחשוב, הנה אח זה ברח מבית הסוהר. והאיש הזה משורר אמיתי ובעל נפש יקרה. התיידד תכף עם הילד ולא נתן לעקבו מלקנות לו מתנה. העניק לו סירת צעצוע. את לחמו הוא מרוויח בעובדו כמסדר בבית הדפוס 10 שעות ביום. רחל, אשתו של ברדיצ'בסקי, תיארה את העוני של ברנר במונחים נוקבים אף יותר. היא סיפרה, ואני, כשאני לעצמי, גם אני נזדעזעתי מביקורו של ברנר. עיר מגורנו הייתה ברסלוי, עיר נידחת במלוא מובנה של המילה, ובשבילנו, ובייחוד בשבילי, נחר גמור. גם ביחס לעם השולט וגם ביחס ליהודים. וחיינו חיי דוחק ועוני. אבל בהשוואה לאורחנו, לעובר אורח שלנו, היינו ממש נגידים. כי הייתה לנו קורת גג לראשנו, וגם היה לנו לחם ובגד ללבוש. אני חושב שדי ברור שבני הזוג ברדיצ'בסקי נדהמו מהעוני של ברנר, מלבושו, מעבודת הכפיים שלו כסדר דפוס, אבל אחד הדברים שמרשימים אותם זאת ההתעקשות שלו לקנות מתנה לילד עמנואל, שהתעקשות שהדגישה את הפער בין ההופעה החיצונית של ברנר לבין תחושתו הפנימית, בין מצוקתו החומרית לבין נדיבותו. הסיפור הזה חוזר הרבה מאוד פעמים בביוגרפיה של ברנר, ואני רוצה לקרוא עוד אנקדוטה שמספר עליה אגנון. לאחר געתו של ברנר לארץ, הוא משתקע ביפו, לאחר זמן הוא עובר לירושלים, ואגנון, שהצטרף אל ברנר, סיפר לחברו, בעודם סועדים ארוחת ערב, כי בעל בית דפוס ביפו דורש ממנו עוד 4-5 פרנקים עבור הדפסת והיה עקוב למישור. ברנר הגיב בשתיקה, ומאוחר יותר הזמין את אגנון לטייל עמו ברחבי העיר. כיוון שיצאנו, מספר אגנון, חזר לחדרו. כשיצא ראיתי שהוא תומן בכף ידו חפץ. אדם סקרני אינני, ולא שאלתיו מה זה בידך. הלכנו כמה שהלכנו ודיברנו מה שדיברנו, עד שעמד ונכנס לחנות אחת מאותן החנויות שהיו אצל שער יפו ואמר לי, בואי מי. נכנסתי אחריו, הניח את החפץ לפני החנווני ואמר לו, אם חול לי מר, זקוק אני לאותם 2 בישליקים, לשם עצמי. ניהנה לו החנווני ראשו ואמר, לעולם אל ישנה אדם ממנהגו, והחזיר לו ממעותיו. מה פירוש זקוק אני לשני בישליקים לעצמי, ומה פירוש לעולם אל ישנה אדם מן המנהג? נוהג היה ברנר שהיה חוגר את המכנסיים ברצועה של אור. מי שנתרפתה רצועתו והוא צריך לקנות לו חדשה, נתפתה למי שנתפתה לקנות לו כתפיות, כלומר שלייקס, כדרך כל אדם מן היישוב. עכשיו, מי שהוא צריך ל4-5 פרנקים לשם הוצאת ספר עברי של אגנון, החזיר את הכתפיות לחנווני וחזר לחגור עצמו ברצועתו הישנה והמרופטת. כל התקשטות נראתה לברנר מגונה. וקניית הכתפיות נראתה לו כטעות, במיוחד אם הוא יכול לסייע לסופר צעיר להוציא ציפורו לאור. אגנון מספר לנו אנקדוטה נוספת בממואר שלו, יוסף חיים ברנר בחייו ובמותו. הוא מספר כיצד שכנע את ברנר להצטרף אליו לפגישה עם ארתור רופין, שירד ממשכנו באוגוסטה ויקטוריה למלון קמניץ במרכז העיר. קודם שנכנסו למלון, ניגשו אליהם מצחצחי נעליים, וברנר התרצה להם. הפגישה עם רופין התנהלה היטב והתפתחה שם שיחה נעימה, שבה התעניין רופין בקורותיו של ברנר בלונדון. אני מצטט מאגנון, כשיצאנו אמרתי לברנר, וכי לא אמרתי לך שכדאי הוא רופין להכירו? נתקרקמו פניו של ברנר, והעביר רגל על רגל, ולכלך את מנעליו שצחצח אותם שעה אחת קודם לכן. כל כך קשה היה עליו הדבר ששינה את דרכו והתהדר במנעליים מצוחצחים. האנקדוטות היפות האלה ממחישות לא רק את עוניו הקיצוני של ברנר ואת מראהו כאביון. נחבט בהם תפיסה מורכבת של ברנר,
את עצמו ואת מצבו החומרי. ברנר תופס את עצמו כמי שאינו חסר דבר, גם כאשר הוא נתפס על ידי אחרים כחסר כל. התפיסה הזאת נובעת כמובן מיכולתו להסתפק במועט, מנטייתו לקיום נזירי ומסלידתו מכל סממן של עושר. אבל עבור ברנר הסלידה מכל סממן של עושר ושל נוחות הייתה לא רק עניין מעמדי ואתי, אלא סוגיה סגנונית, כלומר שאלה ספרותית. מי שהבין זאת היטב הרבה יותר מאוחר, ב-1930 או 31, היה דוד פוגל, שהיה אני אפילו יותר מברנר, ובהרצאה שלו לשון וסגנון בספרותנו הצעירה, שאותה נשא בפולין ב-1931, הבחין פוגל בין בעלי לשון לבין בעלי סגנון בספרותנו. הוא מנה חמישה יוצרים שיש להם סגנון ייחודי. הוא כותל שם את שלונסקי, הוא כותל את עגנון בלי לנקוב בשמו, והוא מוצא חמישה יוצרים שהם באמת בעלי סגנון אמיתי. והחמישה הם אחד העם, שופמן, ברנר, גנסין ודבורה ברון. על סגנונו של ברנר הוא אומר שזהו סגנון לשוני וספרותי הדוחה גנדרנות וכל גיהוץ חיצוני. והוא מתאר אותו כסגנון של אני המסתפק בלחם ובצלים. זאת אומרת, האנקדוטות האלה שהתחילו מחייו של ברנר, מהעוני המטריאלי שלו, מהנדודים שלו כאשר לפעמים אין לו מה לאכול, אנחנו עוזבים את העניין הביוגרפי, את העוני המטריאלי הביוגרפי, ואנחנו עוברים אל השאלה של העוני כשאלה סגנונית. ומה שאני אבקש להראות לכם כאן, בזמן הקצר מאוד שאני אדבר, זה שברנר אחראי לאחת התמורות הכי מעניינות בהיסטוריה של הספרות העברית, כאשר הוא מעביר אותה ממש במו ידיו מריאליזם למודרניזם. כמו שאתם יודעים, הריאליזם בספרות האירופית נמשך כ-150 שנה. אבל בספרות העברית המאבק על הריאליזם הוא מאוד קשה והוא מאוד מאוחר. אם אנחנו מדברים על ריאליזם בספרות האנגלית למשל, כבר באמצע המאה ה-18 ועד שלהי המאה ה-19, בספרות העברית המהלכים של הריאליזם, בין השאר בגלל תולדות העברית ובגלל היותה של העברית שפה לא מדוברת, הסוגיות האלה ידועות, אנחנו רואים ש המאבקים על הריאליזם הם בשנות ה-90 של המאה ה-19. זה מאוד מאוחר. זה בשעה שהספרות האירופית כבר עזבה את הריאליזם אל הסימבוליזם ואל ראשית המודרניזם, אל סגנונות פרוטו-מודרניסטיים. ב-1900 ברנר כותב או מפרסם את ספרו הראשון, מעמק אחור, שמרבית פרשני ברנר לא התייחסו אליו. אני חייב להגיד שברדיצ'בסקי ראה, אולי היה היחיד שראה את מלוא הפוטנציאל של הקובץ הזה, אבל מרבית פרשני ברנר לא ייחסו חשיבות לקובץ הזה וראו בו שלב בוסרי בכתיבתו של ברנר. אבל אני חושב שזה קובץ מאוד מעניין, ומה שמעניין בו זאת ההתעקשות של ברנר על ריאליזם שעוסק בשאלות של עוני, של עוני מטריאלי, והסיפור פת לחם הוא בדיוק סיפור שמאפיין את המחשבה הזאת שהיא בנוסח הסיפורים של המהלך החדש של בן אביגדור ב-1891. אז ברנר ממשיך את המהלך של בן אביגדור של להביא את הריאליזם של עוני, של לאה מוכרת הדגים, של דמויות שמתקשות בפרנסה, שאין להם את העליבות של החיים בשטטל. הסיפור הזה, אני לא אכנס אליו בפרוטרוט, אבל הוא מספר על יורד. יורד, כלומר, מישהו שירד מ נכסיו, הוא עבד כמשרת בביתו של איזה חייל, וכאשר, של קצין, וכאשר הוא מפוטר ממשרתו, הוא עוזב את הבית והולך ונודד באוקראינה ומשמש כמלמד, אבל מסתבר שיש הרבה מלמדים והוא לא מצליח להתפרנס, והוא חוזר אחרי שנתיים הביתה ומוצא את הבית בחורבן גמור, אשתו חולה, אחת הבנות חולה עוד יותר, הבית אין בו, כל הרהיטים וכל
כל החפצים בבית כבר נמסרו למשכונאי, לטרפן, אדון טרפן, כמו שקוראים לזה בספרות של התקופה, והוא פשוט לא יודע את נפשו, ממש חורבן פיזי של הבית כתוצאה מעוני, והכרח למשכן את כל מה שהיה לבני הזוג עד אותו רגע. הוא הולך יום אחד אל הקלויז, ושם הוא רואה פת לחם, או כיכר לחם, שהושארה על עדן החלון לעני, על מנת שכצדקה, על מנת שיקח אותה. זה לא מיועד לו, זה מיועד לעני אחר, אבל הוא לוקח את הכיכר לחם הזאת בגניבה, שם אותה מתחת למעילו, אבל הכיכר הזאת צורבת ובוערת מתחת למעילו, והוא מרגיש ממש חורבן מוסרי בגלל הגניבה הזאת, אבל הוא גם חש שאין לו ברירה אלא לגנוב את פת הלחם הזאת כדי להביא אוכל הביתה. אני מדבר על הסיפור הזה או מזכיר אותו, משום שהרבה מאוד מהסיפורים בקובץ מעמק החור עוסקים ברוח המהלך החדש של בן אביגדור בעוני מטריאלי, בדמויות שסובלות מאוד מעוני חומרי, מדמויות שאין להן כמעט אפיון פסיכולוגי, שמה שמעסיק אותם זה העוני. אבל ברנר מהר מאוד עוזב את הדבר הזה. ואולי אני אגיד רק עוד דבר אחד על על הסיפור פת לחם. אני חושב שאחד הדברים המעניינים זה שברנר שלח אותו לאחד העם, הוא רצה לפרסם אותו באשילוח, והוא היה משוכנע שאחד העם יקבל אותו, משום שהוא קרא את מאמרו של אחד העם על לשון וספרותה, ונדמה היה לו שהסיפור הזה שעוסק בעוני וברעב עולה בקנה אחד עם תביעותיו האסתטיות של אחד העם, שהיה עורך רב השפעה. להפתעתו, אחד העם דחה את הסיפור. הוא כתב לו, ציורך פת לחם לא יודפס, מפני שהטנדנציה, המגמתיות, הטנדנציה הבולטת ביותר והצבעים המרובים ביותר קלקלו את פניו. ואולם מתוכו נראה לי שיש בך כישרון לסיפורים, ואם יש איתך עוד סיפורים, שלח וראה מה טיבם. ברנר הצעיר התקשה מאוד לקבל את תגובתו של אחד העם, ולראיה, הוא לא סיפר לחבריו הקרובים ביותר על מכתב התחייה הזה. ברנר שיתף את החברים שלו בכמעט כל מה שקרה לו על המכתב הזה, הוא לא סיפר לאיש, אבל ברנר היה לוחמני מאוד, וכמובן שכאשר הופיע ספר הסיפורים, הוא העמיד את הסיפור הזה בראש הקובץ. אף אחד לא יגיד לו שסיפור שלו לא טוב. הדבר המרתק זה המעבר מהקובץ הזה, מעמק החור, ומהסיפור פת לחם ב-1900, לרומן הראשון של ברנר בחורף, שיצא ב-1903. כאשר הרומן הזה יוצא, רומן, אני שם את המילה הזאת במרכאות, כי ברנר קצת התרעם על כך שקראו לטקסט הזה רומן, אבל כאשר הרומן הזה יוצא ב-1903, זאת בעצם הגרסה השנייה או השלישית של כתב היד, משום שברנר השאיר אותו אצל רייזין, בבוידם, והתברר לו שכתב היד, כאשר הוא ערק מהצבא הרוסי וברח ללונדון, התברר לו שכתב היד עבד, והוא כתב את הרומן הזה מחדש. ומה שמרתק בבחורף, זה שהשאלה של העוני לא נעלמת, אבל היא עוברת סוג של תמורה, או טרנספיגורציה, והיא הופכת משאלה חומרית לשאלה סגנונית, משום שפתאום ברנר יציג את הטקסט עצמו כעני. ואחר כך אנחנו נראה שזאת הופכת להיות לא רק שאלה סגנונית, אלא גם שאלה פסיכולוגית, ואנחנו נראה שברנר יעזוב את ההסבר המטריאלי, הכלכלי, ויציג לראשונה את הגיבור שאני קורא לו הגיבור המרושש מבחינה נפשית. אז אנחנו נעבור, אנחנו מיד נראה איך זה קורה, אנחנו נעבור מההתרוששות החומרית בקובץ הראשון, ברוח הריאליזם, לסגנון עני, לפואטיקה של עוני, ובחורף,
בפרקים האחרונים של החורף, אנחנו נקרא עוד מעט את פרק למדלת, אנחנו נראה שברנר בעצם מגיע אל מקום שבו הוא מתאר את גיבורו שהוא בן דמותו, פיירמן, איש הבערה או איש האש, ברנר זה המבעיר, כלומר הוא בן דמותו, אנחנו נראה שברנר מציג את בן דמותו כמי שהתרושש, אבל ההתרוששות הזאת היא התרוששות פסיכולוגית. היום אני אדבר רק בקצרה על קטע מהרומן, אבל אני רוצה לומר שההשלכות של המהלך הזה של ברנר הן עצומות. אם הספרות האירופית עסקה לכל אורך המאה ה-19 במעמד, ברנר עושה מהלך מודרניסטי שבו הוא מפנה עורף לשאלות מעמדיות. וזה ישפיע על הספרות העברית לדורות. אז מה קורה? מה קורה בבחורת? ביקורת ברנר, כמובן, הציע קריאות רבות של הרומן החשוב הזה בחורף, והדבר הבולט, אולי הקריאה הידועה ביותר, הקריאה המפורסמת ביותר היא הקריאה של דן מירון, בספר שלו בודדים במועדם, שתיאר את בחורף כאוסף של התמודדויות אינטרטקסטואליות עם הטקסטים של, של הספרות העברית של שלהי המאה ה-19, שאותם קרא הגיבור של הסיפור הזה, ירמיה פיירמן. במיוחד סיפור של ברדיצ'בסקי שנקרא עורבה פרח, שמתאר התאהבות שלא עולה יפה, ומירון קרא את בחורף כאיזה סוג של שכתוב רדיקלי מעניין של הסיפור של ברדיצ'בסקי עורבה פרח. אבל אני רוצה לטעון, או אני מבקש לומר, שמירון אולי לא זיהה את המהלך המודרניסטי, או את מלוא המשמעויות של המהלך המודרניסטי של ברנר. משום שמה שברנר עושה, זה הוא מציג גיבור שמנסה ללא הרף להסביר לעצמו את הסיבות לכישלונותיו. זה כישלונות משפחתיים, זה כישלונות אירוטיים, זה כישלונות כלכליים, זה כישלונות בתהליך ההתמסכלות, זה שפע של כישלונות. כל הספר הוא הצבעה על כישלון אחר כישלון אחר כישלון אחר כישלון, אבל הדבר המרתק בבחורף זה ששום הסבר לא תופס. וזה הרגע שבו הספרות העברית נכנסת או פורצת אל המודרניזם, כאשר הנרטיב הולך ומתפורר. וכל ההסברים הסיבתיים שמאפיינים את הספרות של המאה ה-19, כלומר הסברים, הסברים מעמדיים, הסברים כלכליים, אפילו הסברים פסיכולוגיים. כל הדבר הזה קורס, וככל שהרומן מתקדם, מתברר שלגיבור עצמו אין שום יכולת להסביר מה קרה לו. וזה הרגע שבו הרומן מצביע על השבר של הטקסטואליות, על הטקסטואליות כנושא של הרומן הזה. ואני אקרא קטע מתוך פרק למדלת שעליו אני אומר שהוא מגיע בסוף הרומן, הגיבור ירמיה פיירמן מגיע למבוי סתום, הוא יורד מהרכבת, בסוף הרומן הוא נשכב בשלג, אין לו שום אפשרות להמשיך, אבל זה הסוף של הרומן, אבל לרומן הייתה הקדמה שממנה ברור שהוא נחלץ מהמשבר הזה. ובמובן הזה זה רומן אמן שבו הכישלון בחיים מומר להצלחה בכתיבה או הצלחה אומנותית, וזה בעצם קונסטלר רומן, רומן אמן, שפתיחתו מידע כי הכתיבה היא הנושא של הסיפור. במילים אחרות, בחורף עושה מעשה של המרה, בעוד שהרומן הולך ופורט את כישלונותיו הבלתי נגמרים של גיבורו, מאותת ברנר מאחורי גבו של גיבורו, שהטקסט עצמו מבצע סחר חליפין. אין העונים המוחלט של פיירמן,
שהוא המספר ואני החווה, הוא המטבע הקשה שבאמצעותו נרכש ההישג האומנותי. אז הכישלון הגדול בחיים הוא זה שמוביל להפקעה יצירתית, וההצלחה נובעת דווקא בסירובם של הדפים להתמלא. אני קורא מפרק למדלי. הלך נפש אחד תוקפני, הלך נפש אחד תוקפני במריצות משונה בימים האחרונים. יושב אני שעה או שעתיים בשלווה. הרהורים של מה בכך מתפוצצים בקרבי. על עניין זה ועל עניין אחר. או מוכי ריק מכל עבודה ונח. החוץ עולם של חורף. הבית קבר אפל. פתאום אני אומר אל ליבי, אכן נרגע הנני. אין מצבי מעורר בי שום כאב, אני נח. וקרני המחשבה הנחש הזאת עולים ובוקעים ופולחים כליותיי. אני סוגר את עיניי ומנענע בראשי. מה אני, האכזר, רוצה מעצמי? מה אני רוצה? ואיזה דבר יורד מלפני עיניי ומשתתח, והכל מתגלה. כל העולם בכל חזיונותיו עומד לפניי ערום, ולכל ההתגלמויות, לכל התנועות, לכל הקריאות, לכל המראות, לכל הסרטוטים, לכל צבע אחד, הוא רם המסך. ובכן, למה? למה? או למה לחשוב ולהיענות לשווא? כן, אני רק כופל דברים שכבר אמרתי, אבל מה לי ולדברים חדשים? אין כותב אני רק מפני שאי אפשר לי שלא לצעוק את הצעקה הנושנה, מפני שלעולם לא אחדל מלצעוק על הכאב הישן. כן, לעולם, עד רגעי האחרון, הווה ואצעק, הווה ואצעק צעקה גדולה ומרה. חורף, קרח עולמים, אתם רואים את זה? חורף, קרח עולמים מכסה את קירות ליבי. שימום כהה אשר מפניו תיבול כל תשוקה, ומנשימתו ימות כל רגש, תוקף את כל פנימיותי. אני מתהווה חסר תנועה, אני נעשה מסע כבד על נפשי. רק דרך מוחי מסתננים תמונת חותמי, כל דברי או דבריי, צחוקי, זקני, צחוקי, אנחתי, ואני סותם בי את הכל. נקוט בנפשי על הכל, נחלם ומתבייש מהכל. כל מה שיש בי נראה מאוס, מזויף, נלעג ומעורר גועל. כל הווייתי מעוררת בי רגש של אשמה ורושם של תאוב. אין לי מקום. כן, חורף. חורף בבית, חורף בחוץ, חורף בקרב, בלב, בנפש. הוי, חורף. הוי, חורף בלי אביב, בלי קיץ, קודמים לפניו. חורף עולמים. ובחורף הזה אני מלמד בכפר שומם. מי שאינו מוכשר להיות אב לילדים, כלום יכול הוא להיות להם אב רוחני, אבל לאכול אני צריך, רעב אני ככלב, וממקום אין לי להניח בו את ראשי. כלום אין לי, וכו אמות. המוות הוא, מתפלספים חכמי העולם, המוות הוא, המוות הוא מוות, ואני אמות. המוות הוא מוות זה המקום המודרניסטי שבו A שווה A, ושכל ההסברים קורסים. כל, בעצם מה שירמיה פיירמן אומר פה, זה שאין לו שום יכולת להסביר מה קרה. לאחר רומן שלהם, זה סוף הרומן, לאחר רומן שלם שבו הוא מספר את תולדותיו, סיפור משפחתו ותולדות הוריו, ותולדות התמסכלותו ונדודיו וחזרתו הביתה, בסופו של דבר אין הסבר ללמה הוא מרגיש כך. אתם רואים שגם פה מופיע העוני החומרי, אבל העוני החומרי שהיה הסיבה שהסביר הכל בפת לחם, כבר לא מסביר כלום. משום שברנר, הגאונות של ברנר בטקסט הזה, האופן שבו הוא מצעיד את הספרות אל המודרניזם, את הספרות העברית אל המודרניזם, זה אל נרטיב שמתפרק, זה אל נרטיב שלא יכול להסביר את השתלשלותו.
זה נפשיות שיכולה לזעוק את זעקתה, אבל לא מבינה את הזעקה עצמה ואת מה שעומד מאחוריה. בקטע שקראנו מגיע לשיא הפער בין פנים לחוץ, בין הרצון לצעוק לבין הישיבה דומם. ברגע זה מגיעה הכתיבה אל הקצה של אי אפשרותה. אבל המהלך של ברנר מפת לחם אל בחורף לא מסתכם רק בהפניה תשומת הלב אל אי האפשרות של הכתיבה, אלא יש כאן עוד סוג של מהלך שבו הוא עושה שימוש במטאפורה כלכלית. ראינו שהכלכלה בפת לחם היא כלכלה מטריאלית, זה פת לחם. ראינו שבחורף כבר הכלכלה לא מסבירה כלום. אני אמנם אני ואין לי אני רעב ואין לי מקום, אבל זה לא הסבר לסבל. ובלי להכיר את פרויד, ברנר עושה, בלי להכיר את פרויד ב-1903, אחר כך אולי הוא יכיר אותו, ברנר עושה שימוש נורא דומה למטאפורות הכלכליות של פרויד בטקסטים הרבה יותר מאוחרים, כמו הכלכלה הנפשית של המזוכיזם, אוקיי? ומאמרים אחרים שבהם פרויד עושה שימוש במטאפורות כלכליות לתיאור של הנפש. ומה שמתברר זה שמכאן ואילך כל הגיבורים של ברנר תמיד הם גיבורים שניתן לתאר אותם כגיבורים שסובלים מהתרוששות נפשית. ההתרוששות הנפשית הזאת היא התרוששות שלא מובנת להם. הם עצמם לא מבינים אותה. אבל ברנר מייצר כלכלת ייצוג שלמה שעוסקת בחסר ובהתרוששות נפשית. את ההתרוששות הזאת אפשר להבין באמצעות התיאור של פרויד, את המאפיינים של הסובייקט המלנכולי. בניגוד לאבל, שהאבל שלו תחום בזמן ושברור לו מה הוא איבד, המלנכוליה אינה תחומה בזמן, והסובייקט המלנכולי לא מזהה את מה שעבד לו. וכך אנחנו מגיעים בסיום של בחורף אל דובר שלא מבין מה הוא איבד, שמנסה, מדבר רומן שלם על מה שהוא איבד, אבל לא מצליח לומר מה זה. ונהיה לו דיבור אינפלציוני ורק, כמו הדיבור של המלנכולי, כפי שפרויד מתאר את הדיבור של המלנכולי באבל ומלנכוליה. אני רוצה לסיים. התחלנו מהאנקדוטות הביוגרפיות על העוני המטריאלי של ברנר האדם, שבכך לא היה שונה מרבים מבני דורו הסופרים, גם גנסין כותב על העוני המחפיר שלו, חברים נוספים שלהם במכתבים מתארים פעם אחר פעם שהם פשוט רעבים ללחם. אבל אנחנו רואים שלברנר יש תפיסה נורא מעניינת של כסף, משום שגם כאשר אין לו, הוא מרגיש שיש לו. זה בא לידי ביטוי במתנה לבן של ברדיצ'בסקי, לאימנואל, זה בא לידי ביטוי בסלידה מההתקשטות, הדריכה לנעליים המצוחצחות לאחר הפגישה עם רופין, זה בא לידי ביטוי במתן 4 פרנקים לאגנון על מנת שיוכל להדפיס את ויעקב למישור, למרות שברנר אין לו, אבל לתפיסתו יש לו. הפער הזה בין אין לי אין לי כלום, אבל למעשה אני גמור, אבל יש לי על מנת לתת לך, זה דבר שמאפיין את ברנר, ורבים מחבריו מספרים אנקדוטות על כך. אבל הדבר שעניין אותי פה זה האופן שבו ברנר חושב את הכלכלה בטקסטים שלו. והוא מתחיל מהטקסטים הראשונים מעמק החור ב-1900, כטקסטים ריאליסטיים בנוסח הריאליזם של בן אביגדור, ובטקסטים האלה הכלכלה מסבירה הכל. ובחורף הכלכלה כבר לא תסביר דבר. ואם יש שימוש בדימויים כלכליים, זה יהיה למען שני דברים. אחד, הצגה של הסגנון כאנטי סגנון, ושל הטקסט כאני. הוא ממש מתאר את הטקסט עצמו כאני. והדבר האחרון, וזה בסיום של בחורף, זה ההצגה של האני עצמו כמרושש מבחינה נפשית. אז אנחנו רואים שהמטריאליות נעלמה.
למרות שהוא מדבר פה בחלק האחרון על כך שכלום אין לי, או הוא מדבר על כך שהוא רעב, רעב אני ככלב ומקום אין לי להניח בו את ראשי, כלום אין לי. הכלום אין לי הוא הרבה מעבר ללחם ולמקום להניח את הראש. אבל זה הדבר שלא ניתן לומר אותו. וזה הדבר שנשאר כמו חור בטקסט, משום שהמטריאליות כבר לא יכולה להסביר דבר. אז זהו, זה כזה. מהלך קטן בברנר, מהסיפור הראשון אל הרומן הראשון ואל מחשבת הכלכלה שלו. תודה רבה.